מכירה את זה? שאת מחפשת מקום שהוא יותר? מה הכוונה ליותר? איך אפשר להסביר את זה? פשוט יותר. להגיע ראשונה, להיות חלוצה, במקום שמאפשר לך יותר לצמוח ולגדול מלכל יישוב את חול. להיות מי שאת חולמת להיות. להיות מחוברת יותר, לקדוש ברוך הוא, לקודש, לעולם המידות, לנשמה שלך. לחיות יותר תורה ושמחה וענבה. להגיע הכי גבוה שרק אפשר, לשאוף ליותר. יותר, יותר! להרגיש יותר, להרגיש שותפה אמיתית. לדעת שאת לוקחת אחריות על משהו גדול שקורה, בשורה אמיתית של ממש. אור חדש שמאיר בעיר, בארץ וגם בתוכך. להיות חלק מחבורה שיש בה יותר. יותר אמון. יותר כבוד. כנות ועין טובה. חבורה שמתקדמת יחד. למצוא בך כנפי רוח. למצוא מקום בטוח. מקום שאת נותנת מעצמך יותר. לעם ישראל ולקהילה. מגלה את השליחות שלך ואת הכוחות להשפיע, להעניק, לתת ממה שמיוחד בך. לעמול, להתאמץ, לעבוד על המידות ולגדול יותר. לגדול במקום שרואה בך את הטוב. מקום שמרחיב לך את הדעת ואת הלב. מקום שהוא שלך ושלך. מקום שאת מעצבת, בונה, יוצרת, חולמת. חולמת יותר. אז את מכירה את זה? שאת מחפשת מקום שהוא יותר? זה קורה כאן, אצלנו, באולפנה תמיד קריית מלאכי. בואי להיות חלק.